פה אתה רואה את הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, שאהב אותי אהבת נפש, ממש. הוא אמר לי, אתה כמו הבן שלי, יש לי שני בנים, יצחק, שזה הרב הראשי, ואתה. אנחנו צריכים לבנות בית לאלה שאין להם נשיקות שיקבלו הרבה נשיקות. הילד הזה גילה צ'יה. הילד הזה, אתם זוכרים הסיפור עם שלושה ילדים שנרצחו? הוא בא אליי, כמה חודשים לפני זה, הוא אומר לי, אני רוצה ללמוד מה זה אהבת ישראל. שלום לרבה הראשי של העיר מגדל העמק, נשיא מגדל אור, הרב יצחק דוד גרוסמן. קודם כל, תודה רבה לכבוד הרב, שהרב מארח אותנו בבית של הרב. הרב, אני רוצה להתחיל איתך במשהו שהרב אמר לי באחד מהראיונות שלנו יחד, ומאז זה חקוק לי בראש. כל יהודי הוא חלק אלוקה ממעל. זה המציאות. התניה יותר מדגיש את זה, אבל זה בא מהזוהר. כל יהודי הוא חלק אלוהיקאי ממעל ממש. מה הפירוש? אנשים חושבים שיש דומם, צומח, חי, מדבר. והיהודי הוא חלק מהמדבר. הגוי הוא מדבר ואני מדבר. סוג חי מדבר. זה לא ככה. יהודי זה משהו מיוחד שהקדוש ברוך הוא בזכות אברהם, יצחק ויעקב הכניס בנו את החלק הזה. אם מותר לי להאריך שנייה, עזר ויצמן, שהיה נשיא המדינה, ביקר פה. לקחנו אותו כאן, אז פתחו מפעל שזה נקרא National Semiconductor, ששם הם עושים את הצ'יפים למחשבים. והמנהל הסביר לו שקומה ראשונה, שנייה, זה צ'יפים רגילים, ביזנס, חינוך, למטה עושים את הצ'יפים לחיל אוויר. עזר ויצמן הוא אחד מקימי חיל אוויר, אני רוצה ללכת לראות. אמרו לו, כבוד הנשיא, אתה חייב ללבוש סרבל. הרב גרוסמן לובש סרבל, הנשיא לובש סרבל, משקפיים מיוחדות, כמו שני אסטרונאוטים, יורדים למטה. הסבירו לנו. כשחזרנו, נתנו לי לברך. אמרתי, רבותיי, אני רוצה להבין. המפעל כולו אותו שם. הבעל הבית, אותו בעל הבית. למה למעלה לא צריך סרבל, ולמטה צריך סרבל? כי המשימות שיש לחיל האוויר הם כל כך רגישים. היום חיל האוויר טס מעל עזה, כן? באיזה גובה שלו יהיה, ושולח טיל למוחמד למיטה. איך זה עובד? זה עובד עם מחשבים. לכן היום זה כל כך עדין, מפחדים שאם תיכנס עם הבגדים שלך, או עם הנעליים, אז אולי יש אבק וזה ייגע. אבל למעלה, לביזנס, לזה לא יקרה כלום. אותו דבר. יש עם ישראל ויש כל העמים. שאל אותי אחד, הרי בורא עולם הוא אותו בורא. הוא ברא אותם וברא אותנו. אנחנו נראים כמוהם, אותם עוניים, אותם אוזניים, אותם פה. למה עליהם לא מקפידים? יכולים לדבר ניבול פה, יכולים לראות מה שהם רוצים, לאכול טרף, הכל. למה עלינו כל כך מקפידים? אתה יודע למה? כי אצלנו הכניסו צ'יפ מיוחד, הכניסו כוח כזה, והמשימות שלנו לעשות נחת רוח לבורא כל העולמים. אנחנו צריכים סרבל על העיניים, סרבל על האוזניים, סרבל על הפה שלא ייכנס אבק, כי המשימות שהטילו הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו תורתו שאנחנו נייצג אותו בעולם הזה. ודרך, איך? דרך הנשמה. אלוקיי נשמה שנתת בי תאורה היא. תורה זה מעולם האצילות, אתה בראת, יורד לעולם הבריאה, אתה יצרת לעולם היצירה, אתה נפחת בי לעולם הבריאה. כך צריך ליהודי לדעת שהוא חלק אלוקיי ממעל ממש. הרב אומר נשמה, אפרופו נשמה, זה משהו שהרב מבין לא פחות טוב מכל אחד אחר ביקום הזה בנשמות, ילדי ישראל. הרב, החינוך של היום הפך להיות אתגר לא פשוט בעיני כולם. הרב יכול לתת לנו טיפ לחינוך? הטיפ המרכזי זה אהבה. אם הילד יאהוב אותך, הוא יהיה מוכן לעשות בשבילך הכל. זה מתחיל בזה. ברור שיש הרבה מאמץ להפוך עם כל ילד, וכל ילד זה לא אותו דבר, זה לא איזה סטנס שזה הולך מפעל. חנוך לנער על פי דרכו.
כל ילד יש לו את הכישורים שלו, את הרצונות שלו. לכן אצלנו במוסדות יש כל מיני גוונים. הוא רוצה מחשבים, והוא רוצה חקלאות, והוא רוצה זה, אבל הכל מסביב לתורה, הכל מסביב למצוות. אבל עיקר ההצלחה, גם אבא וגם אמא, וגם בית, וגם מחנך, אם הילד מרגיש שאוהבים אותו, הוא מוכן לקבל. וזה הסוד להצלחה. הרב ידוע כמי שבעצם דוגל בשיטה הזו של ימין מקרבת, אבל לצערנו הרב בדור של היום, יש לא מעט כאלה שאי אפשר להסתכל עליהם אפילו, ואת זה לא אני אומר. אז איך אפשר באמת לחבק את אותם אלה? ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא. לא אני אומר. מה זה ישראל? יוד סרקל. כל יהודי הוא חלק אלוהיקה ממר. מבחינת הנשמה, אין דתי ואין חילוני ואין ספרדי ואין אשכנזי ואין שמאלני ואין ימיני. כל, אם אתה תסתכל עליו, על הפנימיות שלו, אני אגיד לך את האמת, עד היום לא פגשתי אף חילוני. לא פגשתי חילוני. ואני יכול, זאת אומרת, אם אני אתחיל לספר, צריך שבוע רעיון. שאני רואה בחיים, אני בא לקיבוצים, למושבים, אנשים שאתה מסתכל עליהם, לא היית מאמין, ואתה רואה שיש להם נשמה, ומוכנים לעזור, ומוכנים לעשות, ומאמינים בקדוש ברוך הוא. יש בכל יהודי פנימיות שלו, אין ספק בזה. אני לא יודע אם ראית פעם, היה במלחמת לבנון השנייה, נעשה את זה בקיצור, הבאתי לפה 700 צנחנים. ואמרתי להם שאם הם רוצים, אנחנו כותבים ספר תורה, מי שרוצה יכול להשתתף, לכתוב אות. לא היה אחד, קיבוצניקים, מושבניקים, עגילים, קוקויים, אחד לא ויתר. כשאתה נפגש עם אנשים, ואתה מראה להם אהבה, ואתה מראה להם שאתה מאמין שיש בהם החלק הזה שדיברנו, אין חילוני. צריך לאהוב כל יהודי, ישראל, אף על פי שהוא חטא, ישראל הוא. וחז"ל אומרים, למה יצחק אבינו אהב את עשיו? מה, לא היה לו רוח הקודש? הוא לא ידע מזה עשיו? רוצה להראות לנו חינוך? אפילו עשיו אתה צריך לאהוב אותו. להפך, תשקיע בו. על ידי שתשקיע בו, בשנאה לא תצליח. איך אומר הבעל שם טוב? הבעל שם טוב אומר, את החושך אתה לא יכול לגרש עם מקלות. את החושך אתה מגרש עם אור. תאיר בו ותראה את האור שבו. יהי רצון שנראה כל אחד מעלת חברינו ולא חסרונם. זה הנקודה. כך צריך לחיות, זה השלט שיש לי בבית ובכל מקום. יהי רצון, אמר רבי מלך, תסתכל על כל אחד את הטוב שבו. ואז תוכל להעיר בו. יש לו זה רב נחמן מברסלב אומר דבר נפלא. אם מי אני דחכה בקצה השמיים, משם יקחך השם אלוקיך. זאת אומרת, מי אני דחכה, אתה תהיה נידח. אבל בקצה השמיים, באיזה קצה יש איזה משהו שמיים, משם יקחך. תעורר בו את הנקודה הזאת, ואז תראה שלא יהיה נידח ויתקרב לשם. הרב, מדהים מה שהרב אומר. לאחרונה אנחנו עדים לכל מיני דברים שקורים במגזר החרדי ולא רק. אפרופו חרדי, אני אלך הכי רחוק שאפשר, מהשערים, מהמקום שבו הרב הגיע. אנחנו רואים דווקא שקשה מאוד לאותם אנשים שמגיעים מהמקומות האלה להסתכל בדיוק מהבבת של הרב. נכון. למה? כי צריך לתקן את החינוך, צריך לעבוד על זה. זה לא בא מעצמך. אני זכיתי לגדול בבית, שקיבלתי את זה מאבא. זכיתי להיות אצל הרבי מיללוב, זכותו יגן עלינו, שכולו היה אהבת ישראל. זכיתי להיות אצל הבבא סאלי מגיל 16, וראיתי איך הוא קירב כל יהודי, כל יהודי. והשקיע בכל אחד, ברכות. אתה רואה אצל הצדיקים את האהבה שיש להם, ואת זה אתה צריך ללמוד. וזה, מתי יגיע מעשי למעשי אבותיי, אומרים, בחסידות, יגיע מלשון נגיעה, תיגע. זה שאחרים לא עושים את זה, יש להם בעיה, צריך לחנך אותם. הרב, אז הרב הגיע באמת ממאה שערים. איך מהמקום שהרב הגיע, מסתכלים על זה שהרב פתאום מאה שערים, זה משהו אחר ממה שאנחנו מכירים, פתאום הרב עם חילונים ועם הדור הפרוץ, כמו שנקרא לזה. איך הסתכלו על זה שהרב הגיע מהמקום הזה למקום הזה? זה כבר סיפור של 54 שנים. נכון. אני הגעתי לפה לשנה אחת. איך הגעתי לפה? על רגל אחד. אחרי מלחמת ששת הימים, ביום הראשון שהגענו לכותל, היה לי התעוררות גדולה. מי יכול לתאר אותם רגעים שהגיעו לכותל המערבי? אמרתי, כולם חשבו שהכל נגמר.
אין מדינה יותר. והנה אנחנו עומדים פה ליד הכותל המערבי, אני צריך לתת תודה לשם, מה אני אתן תודה? אני אעזוב את ירושלים, אעזוב את מאה שערים, אני אלך למגדל העמק. למה מגדל העמק? היא הייתה עיר מאוד בעייתית אז. והרבי מיללוב, שהייתי קשור עליו, חיזק אותי. באתי לפה, אני נאיבי, דבר ראשון שאני בא, אני שואל מישהו, איפה ישיבה? אני רגיל כל בניין שני, ואצלנו במאה שערים ישיבה כולל. פה ישיבה? אז איפה הנוער? בדיסקוטק. דיסקוטק, אני בחיים שלי לא שמעתי מילה דיסקוטק. חשבתי זה ישיבה, קוראים לזה דיסקוטק. הלכתי לישיבה דיסקוטק, ראיתי פורים באמצע השנה. והם ראו אותי, קיבלו אלם, זקן, פירות. מה אתה עושה? אני אח שלהם. באתי לגור איתכם. ובאותו רגע אני אקליק, וככה נתחברנו. זה עיתון מ-70 לאישה. לאישה. תראה את האדון, זה היה בחוץ. הרב של החבר'ה. הרב יצחק דוד גרוסמן, שבגיל 24 נתמנה לרב הראשי של מגדל העמק, בא לעיירה לא במטרה לחפש את עצמו, אלא כדי לסייע לנוער המקומי שסובל. תראה, זה ככה היה נראה מגדל העמק, ותראה היום מגדל העמק. אחד סיפר לי שהאח שלו בבית סוהר, הגעתי לכלא שטה, נכנסתי לבית הכלא, ראיתי פחד פחדים מאוד בחורים, משה, יצחק, יעקב, במצב כזה, הלכתי מנהל לכלא, אני רוצה פעמיים בשבוע לבוא פה לעשות תוכנית שיקום על ידי לימוד. פרקי אבות, התחלנו בכלא שטה. היום יש יותר מ-1,000 אסירים בכל בתי הסוהר, המדרשות. אני תמיד מספר שעשיתי מסיבת חנוכה בבית סוהר. כשיצאתי, נתתי נשיקה ספונטנית לאחד האסירים. אחרי כמה ימים אותו אסיר כותב לי, כבוד הרב, אני יושב בתא ואני בוכה. אני אסיר שנתת לו נשיקה. אני רוצה שתדע שזו הפעם הראשונה בחיים שקיבלתי נשיקה. הגלויה הזאת הייתה אצלי 20 שנה. ראיתי, יש ילדים שלא קיבלו נשיקה. אדם בגיל 40 אמרת, אני אבנה בית כזה לילדים שקבלו הרבה נשיקות. התחלנו ב-72 עם 18 ילדים, כבר עברנו עכשיו את ה-25,000 בוגרים. הכל בא מאותו גלויה. שאמרתי, אנחנו צריכים לבנות בית לאלה שאין להם נשיקות, שיקבלו הרבה נשיקות. הרב, בעודך מדבר, אני שומע את הדברים של הרב, ובאמת, בתוך תוכנית סמרמורת, והעיניים אפילו מבריקות. למה? כי אני לא אשכח שיחה שלי עם מנכ״ל ערוץ 2000, ואני אומר לו, דיברנו על הרשתות החברתיות, ועל מה אפשר לעשות, איזה שידור אני יכול לעשות, בשביל לדבר לכמה שיותר אנשים. ואיך אני פונה אליהם? אז היום יש את הרשתות, שזה פייסבוק, יוטיוב, שבציבור החרדי לא מכירים את זה, וגם ממליצים לו להיכנס לשם, ואני מבין גם למה. אבל באותה שיחה עם המנכ״ל, אני אומר לו, אתה זוכר איך הרב גרוסמן נחזיר בתשובה? זה מה שאבא שלי סיפר לי. הרב גרוסמן היה נכנס למועדון, דיסקוטק, כולם רוקדים, והרב נכנס, לא מבינים מזה החרדי הזה. ואומרים, והרב משם מחזיר אנשים בתשובה. אבא, מראה להם אבא, מראה להם שמרגישים אותם, רוקדים איתם. יש סיפור שלם שלא רוצה להרקח את הזמן, שמישהו היה חולה, שחי בדמיון, שותן עגול. כך היה. אז הוא הלך בלי בגדים, רקד מתחת לשולחן, אכל פליטים מהארץ, כך היה. מחלה, זאת אומרת, לא נורמלי, מבחינה נפשית. הביאו פרופסורים, הביאו רופאים, לא עזר כלום. בא אחד ואומר, אני יכול לעזור לו. מה עשה הוא? הוריד את הבגדים, ירד למתחת לשולחן, קפץ איתו. מה, אתה תנגול, גם אני תנגול. כך אמר לו, אתה יודע מה? תנגול גם יכול לשבת על כיסא. אתה יודע מה? תנגול גם יושבת ליד שולחן. אתה יודע מה? תנגול יכול גם להתלבש. לאט לאט ירים אותו. לפעמים אתה צריך לרדת, להיות תנגול כמוהו כדי להרים אותו. הרב, לסיום, מה רב ממליץ לאותם אלה שרוצים לחזור בתשובה וקשה להם? הם ממש רוצים, אבל קשה להם. אני ממליץ להם שיהיה להם סבלנות ושינסו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אנחנו אומרים בקריאת שמע כל יום, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. לא כתוב אם זונים. התורה אומרת, אתה זונה אחריהם, אתה נמשך אחריהם. אז איך לא תטור? איך? ועשיתם את כל מצוותיי. אם אתה תעשה את המצוות, מה ששולחן ערוך אומר לך, מה יהיה הסוף? והייתם קדושים לאלוהיכם. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, הייתם ממתת שערי טומאה. בורא העולם יכול, אני ראיתי אנשים שהיו, ישבו 12 שנה בבית סוהר, עשו את המעשים, תבוא לכולל,
תמצא אותם תלמידי חכמים, יש כאלה שסיימו את הש"ס, לא תוך יום אחד. עקשנות ועקשנות עוד פעם. ויגעת ומצאת, תאמין. הרב, לסיום, את ברכתך לצופי ערוץ 2000. צופי ערוץ 2000, אני מעריך אתכם. אני מברך את כל הצופים בערוץ 2000. שהשם ייתן לכם אור ושמחה, שנוכל להתקרב לשם מתוך האהבה ולהשקיע בזה. שהשם יעזור שבקרוב ממש כולנו נקבל את פני משיח צדקנו, אמן ואמן. אמן ואמן. תודה רבה, הרב.